הקפיברה נופלת. אז מה קורה חברים? כנגר, מה המצב, באז? בסרטון הראשון שלי... בואו לגרוטו, הכי טוב, גרוטו הכי אני טוב. עושה סרטון... אוקיי, סטופ. אוקיי, בטח אחרי הסרטון הזה אני אגיע למיליון... אוקיי, ביי, אני אוקיי. אגיע למיליון אוקיי, סרטים בטח. יכולים. מה אני חושב על העונה החדשה? קדימה, יואו. זה עם ג'ון, טוב, מה אני חושב על החדשה? קדימה. כן, ואז... אהבת. הופה, מישהו קצת לואו. Come here baby, come here. למה אתה צריך את זה בעל פה? למה אתה זורק הכל בעל פה? כן, יהיה קצת סרטון שנה, לא יודע. חמיר ב... .g.ai12345 רגע, אתה עוד שנייה 40,000 סאבים. כן, אני יודע. Yes sir. אני באמת הולך על הסרטון הזה בעצם, הוא בלי הליך, או שאני אעוף בקפקט. לא, פשוט תעלה אותו אחי, מה אתה צריך עריכה ממנו? מי צריך עריכה ממנו? משקיע ביוטיוב, אני מעלה כל יום סרטון. בוא דחוף, אחי. אחרי זה אני עושה משהו. אתה יודע מה? אם אני מעלה כל יום סרטון אבל בלי הליכה. מה זה? לא תיגע בי. תמיד מעלה, ואיך אני אגיע למיליון סאבים? אמינם. וואש. מה, למה? לא, מתן, קח לי את הקארט שיחיה אותי. בוא זה יחזור. מתן, קח לי את הקארט, מתן. שקט, סתום, אני לא... וואי. אחי, זה מאחוריך, יגי, 60 מטר. איפה? 60 מטר ממך. יש שם מלא אנשים, נגר, אני לא אחי, צודק. 60 מטר. תינוק עם ה... יש שם אנשים, אתה יודע. תינוק עם ההליקופטר. טוב, אני הולך, נגר, אני הולך, כי אמרת לי. בסדר? קח את זה ותברח. אנטון, תלך... אני שונא אותך, יש פה אנשים. הכל טוב. לאט. לא, פרקתי בו אחד. מה זה? בנה פורטפורט. סכנות. אתה נוחת עליו. איפה הוא? אוסו. הוא סבבי. תברח, עד 400 HP, תברח. אחי, תברח למקום אחר, עזוב. מה אתה עושה? אויה. וואי, זה כזה גרוע! מה זה הפאמוס הזה? וואי, שומע ש... וואי, יצאתי, אנטוני, סתום כבר. הרגו אותו, איזה גרוע. בסדר. מה אתה עושה, אנטוני? מה? שאתה לא יכול מה, להרגיש איך הגעת לשם? מה אתה דפוק? מה אתה נותן? ממתי? למה נחת פה, אחי? ממתי שאתה לא אוכל על הבוש ולא מביא לך HP? תעשה שנייה שוב, רק לא על בוש. טוב, אז תעשה, תזרוק את זה? תזרוק שנייה, זרוק. צריך ללכת על בוש. כן, זרוק ותנחת על בוש. לא תגיד לי מה לעשות. מה? לא זרוק ותנחת על בוש, אחי, זרוק ותנחת על בוש. 60 לא, שניות. לא, אל תמות. תיפול. 80 שניות. 80 אין שניות. רק 80 שניות, לי יש עוד 180, הכל טוב. לא, אני לא בא, אחי. אם יש לך בהם אמונה, אין דבר ככל ההצלחה. אוקיי, ביי. הנה, כנס פה מהר. שימו לייק וסאבים אותי, שזה אמיתי. לא, לאן אתה הולך? וואו, אתה... אוקיי, בדיוק, עכשיו קפוץ למים. טריק שוט. טוב, עכשיו הולך מהר לקארט שלי. הקארט שלי ימינה שלך, ימינה. תסתכלת שלי, 40 מטר ממך, הכל טוב, לך אליי. לא, אליי, הכל טוב, הנה, אליי מימין שלך אליו. 5 שניות, אחי. מה זה היה? לך, מה? אחי, 38 שניות. לא, מכרת, אנטוני. אתה עושה, זה לא עובר בנייה. זה לא עובר בנייה יותר. הוא נתקע, זהו. די כבר להמציא שקרים. 28 שניות, אנטוני, נו. יאללה, כאילו זה הריצת 2000, מה אתה אנטוני. הולך? זה לא פה אבל. אנטוני, כאילו זה הריצת 2000, יאללה, קרטר. 20 שניות, אנטוני. מה זה? איפה אני? אתה דפוק, אחי, יאללה, עזוב. אני לא רוצה. מה אתה עושה? הייתי מת. אתה מפגר? אחי, לא, הלכת, רגע, אנטוני, לא. פוצץ. הופה, איזה טריק שוט. יודע מה? כן. אני קולע או לא? לא. לא קרוב אפילו. קראתי אחד. יואו, היית קרוב, זרוק שוב. פתאום הרגת מישהו. תירה בהם מלמעלה פשוט, ואז כשהם באים אליך תברח. אני עם דרנגון אבל... נראה עם זה יותר טוב. לא, דרגל זה יהיה, אתה יודע. לא,
אנטוני, היית עושה את זה בחיים האמיתיים? קופץ, בנג'י? נגה, בואו ללונה פארק. רוצה נגה? לא מאמין! למה לוקח לזה זמן להתפוצץ כזה הרבה זמן? אתה בן זונה. נגה, חברה שלך בא? חברה שלך בא או של דוד? אוקיי, ביי. מה זה? איזה דפוק. אפשר לשדרג את זה לכתום. אחי, הוא לא שומע אותנו נראה לי. נגר. נגר. אין כוחנות. תיקח לי את הקארד, אחי, עוד שנייה. אני לא מאמין שאתה עושה איזה סולו טריו, אחי, איזה ביצין. תלחת על העץ וזרוק עליהם, מלמעלה. מי עושה כלים, מי עושה זבל? זרוק עליהם ותתחבא, זרוק עליהם ותתחבא. אני עושה זבל. הנה הוא רוצה, להסתכל. תראה. וואי, מת עליו. תתחבא בו. אחי, ברגע שאתה נופל אתה מת, נראה לי, אתה יודע? כן, אתה רוצה לראות אימפולס? תעשה פה, צריכי, וולדבל. לא. ספוק טריק שוט. מה תגידו? שיט, שימות כבר, נו. זה עושה לנו טריפל אליט. לא, אין לי פניות, צריך לשמור על הקרבות שלי. עוד דפוק, בן אדם לא מבנה, מפגר, פה, מבטיח, לשמור על הקרבות שלי, שיהיה לי. אנטון, יש שם בן אדם בפנים, מבטיח. סתם את הפשע, סתם. אין, משימה. Let's go. מה? משימה יותר חשובה. Let's go. Let's go. נגר, בוא נצא פשוט. סתם, בוא נעשה סקייבייס, מבטיח, בוא נעשה משחק על סקייבייס. עובדים? נגר. נגר. אני לא שומע אף אחד, אחי, אנטוני. מה זה? זה אחי, אני לא שומע. תקפוץ שנייה, תחץ על הספייס. תחץ על הספייס, אנטוני. תחץ על הספייס. על הספייס, יא גבר. על מה קופצים אז, רגע. על המכונית הזאת זה לא עושה. תלחץ על העכבר, איפה שיורים, איפה שמכוונים, סליחה. איפה, כן, תלחץ מלא פעמים על איפה שמכוונים. תיכנס בזה. שובון. מה אתה? שובון, עוד שנייה, יוצא קקי. רק יותר דוחף לו, אחי. רק שלך נגר כוכב. אוקיי. רגע, זה אנטוני כל הזמן הזה, חשבתי זה נגר. סתם. אני הייתי על עצמך שלא ייקחו את הקיל. כן, שלא ייקחו את הקיל. לא, עוד אחד, אנטוני. זרוק על עצמך. לא, הוא יכול לצח. לא, באמת כן, נגר. זרוק על עצמך, גרנה, זרוק. רק אותו, let's go, יש לך צ'פל. דיברתי, אוקיי. וקח את זה, קח את אוקיי, ביי. זה שכחתי איך קוראים לזה. כמה זה? כמה שניות? 5. גופ. כמו חדש. כן, הוא לא הצליח להתאבד וזה עזר לו. כמו חדש. יאללה למכונית, יאללה. בסדר. יאללה ביי. יאללה ביי. לא. אנטוני. מה? אחי, זה היה ממש לא מה שעשית לבאסי, זה גמול. מה, יש שם בן אדם בשיחים, יא דפוק. לא אחי, המכונית שלך מפרקת, זהר. יאללה. כנס לנהר. כן. לא. סקאר אפיק.
הוא גרפלר. הוא גרפלר. מה אתה עושה? זה לא עזר לך בכלום. קחת אותו. קחת אותה מימין, לא... לא, אתה מפספס, לא. מפספס אני רואה אותו מזדיע בידיים עכשיו. תחסור על הקטע, תחסור. אני לא יודע איפה אני... לא, אני ארץ אותם. תסתכל מה קורה מימינך, יא מפגר. לא, אני עושה זבל. אנטוני, קח את הדברה. לא, עושה זבל. או, יש לה שתי מכוניות. עכשיו תתחבא ביערות, אתה מבין? בג'ונגל, אף אחד לא נמשל אותך. מה עושים, מה? אתיופי. כן, עושים את זה, לך מרדף מכוניות, דפוק. אוי אוי. פיג'י. גבר. לא. יואו. פאקה. תשימו את זה. אוי. אנטוני, אתה רוצה על לא משהו? נעשה סקייבסט, בבקשה, נו. מה? נו, בבקשה, נו. מה אני נגע? אתה רוצה לצנזר עוד משהו? לא, אני באמת לא יודע איך לצנזר, אתה מצנזר לי את זה. אני שולח את הקובץ ואתה מצנזר לי. לא, אתה לא באמת מעלה. אני מעלה. אחי. מה? אחי, אם זה לא מגיע לי אני תובע אותם, נמאס לי. נמאס לי. נמאס לי, לא עושים לי. לא עושים לי. אולי לא עושים לי את החבילה הזאת. אנטוני, באמת יש מחר אימון? כן, ב5:30. טוב, אני אגיע. אתה לא הולך להתאמן, נכון? בבוקר? כן, די כבר להמציא דברים כל ה... יאללה בוא לפרק. תהלי. לא, מה זה? קוראים לזה ספגטי? מה קוראים ספגטי? בואו לדוגי סטייל פלזנט. מה אמרת יא סיגמה? כואב לך הקרסול עכשיו? או, פחות. אני זרק לך פטיש על הקרסול. ואם אני זרק לך פטיש? זה יכאב לי דיבור, גם לך זה יכאב. אתה מתאמן מחר? לא יודע, תשמע, אחרי מה שקרה איתך היום, אחי, אני לא רוצה להתאמן איתך. פשוט חוסר חינוך. תשמע, בסופו של יום, הטימייט המושלם. Yes sir. זה פינגל רולים, מעלה, אחי, זה טימייט. יש עליי טריפל דו. יש התקלות המושלם. אני הייתי עם נשק מלחצה. וואי, אתה גרוע, אתה מקליט את זה? יופי. אתה לא מבין מה קרה לי. אתה לא מבין, אתה מקליט, אתה צופה בי, שכולם יראו. נו. וואו, אחי, אתה גרוע. אם אתה לא צולב פה אתה אפס, ואני מפרסם את זה לכל היוטיוב, אתה חתיכת בן אדם אפס מושפל. רגע. אז אם את לא... או פאק. לא, זה היה גרוע, יאללה, שימו לו רפורט, יאללה, איך עשינו רפורט? הנה, תרות. יאללה, רפורטינג. שיט. נו יאללה, תרים לי את הקארד, נגר, אתה סוחב, יאללה? וואי, נגר, יאללה, נו. נגר. יאללה, מה קורה פה? רגע, צפיתי, במה אתה נוסף? אוקיי, ביי. תקשיב. נגר, מגיע לך? לא, אני מת. פאק, הורגים אותי. כל הדוש לא עליי. אין לך בנייה. יש לי בניות בכלל, אוקיי. אתה מת גם? איזה גרועים, אחי. לא, אתה מתת, אחי. כאילו... איפה אתה? מתתי מההתחלה כבר, סתם. טוב, אני דקה מחליף נכנס עם רדי. מה אתה? יא אללה. זהו, רואים את זה ביוטיוב, זהו, אני גם צלם. וואי, אחי, רואים את זה ביוטיוב, יא אללה. let's גם go. באינוורד פאס. צלם אותי מתפשט. תקשיב, אני הולך לעשות שורט שאתה אומר את האינוורד ואני הולך לתייג אותך והולך להגיד איפה אתה גר. יאללה, לך על זה. מה? היי, יצאתם ללובי? יא קקה. יא טוסי. נותן? לא שמעתי. נגר, איזה אפליקציית עריכה יש כן. קקה. לא, במחשב. קונר פרו. OBS. זה לא, יש שקרן. קונר פרו. זה עולה כסף. פרצתי אותה. וואי, אתה כזה גר פורצתי אותה. אז מה עשיתי אז
הסטיגמות האלה, אחי. שומע כולם כזה, מה, אחי, זה עולה כזה, פרצתי אותו. אז מה להגיד? אז מה להגיד? כל הסרטון רק נגר עושה דברים רעים. נגר, אני חייב את הסרטון הזה לתייג אותך ולהגיש שאתה בן אדם רע ולהוריד לך סאב. תגיד, זה השם שלו בקהילה, תדווחו עליו. וואי, נגר, אתה הולך להיות שרוף בקהילה. זהו, שרוף. מה? מו. תדעתי את זה קוסם. וכל זה, זהו, אחי, נגמר. עם מי? עם שטיקי? בוא ל... סולטי ספליקס. לא רוצה, בואו לדריג. לובה. מה? לובה. מי זה? לובה. לובה. בואו להולי, הולי. בוא לסולטיס. הולי, אתה קורא אמא שלך יפה, הולי או סולטי? סולטי. הולי. רגע, אני לא... רגע, אני לא מלא, אתה יודע. הוא לא, אחי, אני לא צוחק שהוא לא שומע אותנו נראה לי. הוא לא מחובר למציאות, אחי. אני מעלה את זה. נגר. פרמייר פרו, פרצתי. יאללה, איזה צחוקים. פרמייר פרו, אני פרצתי, כן זה. פרימייר פרו. גם אתה מכיר את זה שאתה באמצע החיים, אתה... נכון יש את הרטט בטלפון? פאק, יש פה מישהו. ברחתי. אתה מכיר את הרטט בטלפון? ביי. היי, שייק דאון! שייק, יו ביץ'. מה? אני מת. נגר! כן אחי. אתם מכירים את הרטט בטלפון? ששולחים לכם הודעה? כן. אז נכון, קורא לכם באמצע החיים שאתם מפתחים רטט? מה? לא. מה? יש קטע ממך ואני יכול לנדור על זה. שבא! מה? נגר אתה בנוק, אתה יודע. איפה הוא נחת? הוא הלך נראה לי, הוא הלך, הוא יצא מהשיחה. איפה נחתתם? איפה אתה נחת? מה? אמרת... סולטי. נו, אתה לא בסולטי. אני ברחתי כי נחתו לי על הבית. אתה לא... למה נגר נוחת על סוויטי סנד? שומע, אמרתי לך שלא מחובר. גם... מה, לבוא אליך? לא, רק תשתה אנשים. אני לבוא. הולך עם הלמבורגיני. יס סר ווי. שיט, רציתי לדרוס אותך. רק לנגר. נגר מת, יא דפוק. הכל טוב, הוא בנוק. הוא יצא מהמשחק. נכון, איזה דפוק. טוב, בסדר, אתה מקליט אבל, נכון? כן, נו, יאללה, צריך הילים אבל. ואתה נוסע או אני? אתה. אוקיי. יס סר. מה הולך לשם? איפה אתה רוצה? לפה? וואי, צריך סתכל. הילים, צריך הילים. מה? וואי, עוף לי מה? יס סר. די, אין לי הילים, אין לי אז הילים. רגע, לא, קח את זה קודם. קח את זה. אתה רואה, בזמן שאתה חושב על זה, יצא לי פאמפ אפיק. שקרן, שבא 1000. מה 1000? 1000. לברון ג'יימס. אתה מקליט? כן. אני באמת מעלה את זה, אתם לא מבינים? בסדר, לי לא אכפת, יאללה, תעלה. אחי, אני צריך לראות קטעים שנגר אומר את המילה אסורה. תקליט מחדש. לא, אבל היה קטעים מצחיקים. טוב, כנס. סאלה, סאות, סמי פאפל. אתה לא מהיר מספיק, לא? בום! טוב, קופצים. אוי, כולה פוטה. טקטיקל כחול עם עולה, ועוד פאמפ, אחי. מיניגן, טקטיקה כחול מיניגן, וואו. הרימו. מיניגן? יאללה, אני נוהג. כן, מה ששמעת, אני נוהג. עם מלא גרפלר אספניול, בוא פוטה. ריבה סוקה. בוא. ריבה פוטה. רגע. וואו. ביי. הופה. אבל צריך לצאת הרפון, אחי. נו בוא. אחי. אחי, אסור לי זכות. מה אתה דפוק? נו כבר, מה אתה עושה?
לא יצטרך לדרוס אותי, פורטרה. לא, עושה שמאלה, שמאלה. יורים עלינו? וואו, אתה, אחי. איזה ניטור. למה נגר פשוט יצא, אחי? מה? טוב, ביי. רק איזה ניטור. וואו. אחי, תיסע... אתה רואה, נעשה איזה דריפט, קבל? וואו, אחי, מי הביא לך ראשון? יא דפוק. קבל. כתוב לך סטופ, אתה מבין? תקשיב, תיסע לפי החוקים, כמו במציאות. טוב, בסדר, רגע. אני לוקח רכב אחר, אז כנס. יש לך עוד אוטו? זה באמת לפי החוקים? כן, כמו במציאות. כנס, רגע. אני מתחיל פה, אז רגע. אוקיי. נגיד, אוקיי, זה כיוון התנועה, כי הוא נסע משם, נכון? יאללה, אבל אתה מחוץ לזון. לא, צד שני. מה, אוקיי, אתה רוצה לפה ניסה? כן, אחי, זה ממש לפרידום. פינק! טוב. לא נפתח לי לא, נכון. אין לך פה איך נראה לי פה? טוב, אתה אמרת. יו. אחי, מה אתה אסור לך? גולפסר. איפה מה אתה עושה? יש עוד שביל, אוקיי. זה שביל ישראל. אוי, שיט, מה אתה דפוק? אוי, לא, אנטוני. תשאר ככה, לא, תשאר ככה. בובום. תשאר ככה, תחשוב נגיד, זה כמו מלכודת, זה מלכודת. מה? עכשיו מישהו יבוא ו... כזה... טוב, תצא. תצא. הגלגלים זזים. יש אפס. מה? יאללה, עכשיו אני אעשה כמו... אוי, ביי. אין לי כוח, וואי. רגע, לא, רגע. אני נסע לפי החוקים. אוקיי. יאללה. מה זה, יש לך הומלס על השמשה? אתה רואה משהו? כן, אני רואה... זה לא פרסט פרסון. מה? הנה, חזרנו. לא, מה נכנסתי? יאללה, אוי, תעקוף אותו מהצד. אוי. לא! אוי. איפה? עכשיו עם... אתה רואה משהו? כן, אני רואה... זה לא פרסט פרסון. מה? הנה, חזרנו. לא, מה נכנסתי? יאללה, אוי, תעקוף אותו מהצד. אוי. לא! אוי. איפה? עכשיו אם יהיה אנשים והם יראו עלינו, נגיד, מה, למה יש אנשים שיורים עלינו? וואי, מה זה המקום הזה באמת? זה מיסטי! אני מת! אוי, אתה הרסתי קונוס. אוי, לא. אני לא רוצה לנסוע איתך, אחי. בוא, תקשיב, יש לי תוכנית. די, תעלה רגיל. אוי, ככה. אני מחליף. אוי, לא, אם אתה קובע... היי, אנשים שם! אוי, לא. אבל למה יש לי נשק ביד? מה בחוקים? לא, תשם ריב, פה, מימין. יאללה, זן על החוקים. פה. אין לי פנים. בוא לראות, אל טוב. איפה הם? הנה. תלחת עליהם על הרכב. לא, בעצם לא, פה. אוי, יש לו סניפר, 18? 20? או, what the fuck? Fuck that shit. Fuck that shit, I'm out. אוי, לא. אותו, ושיש אנשים, אתה מפוצץ. יאללה, בוא. אוי, זון. ניסה להם במבנה ואני אעיף את הציפורים. אני לא יודע אם זה הרוב שלך. לא נורא, יאללה, לא נורא. רוצה להנסה שנייה אחד? לא. סתם. זה אחד זה... Like, it's all stupid bitch. יש פה קצת רע בתנועה. יש להם חומה גדולה מדי. הופה. רואה, אתה רואה שם?
בפייטים, או! לא, אבל לא טוב, אנטוני, לא טוב, אנחנו צריכים. זה מקליט, כן? וואי, אוי, מה אתה עושה? אם אתה דפוק? וואו. קבלות עם מלא. מה? אם מלא אנטוני, וואי, אני גבר מדי. מה? אני צריך RPG. קח. רגע, מה RPG? יריות ל-RPG? לא. RPG, יורים עלינו. אוי, הם דו. וואי, הם בורחים, תברח, רוצה לברוח? לא, למה? תעלה למעלה, אז תפורט אפורט. לא, נו. מה זה? וואלה, אליי. אני פה. 160. נוק. נייס, 5. יורים עלינו גם מאחורה, אנטוני. אתה רוצה לברוח? לא, בסדר פה. תזהר. למה אם לא תזהר? תבוא. בוא נברח. ברח. 100? 1 HP? נוק? אוי, לך. יורים עליי מאחורה. ברחתי. לא! יש פה מלא לוד, מה זה? 8? אנטוני, 5 אנשים, אחי. 3 טימים. 2 טימים ואתה. באונסר. let's go. וואי, הוא גרוע. לא.